שלום לכולם, תגידו, פסח שני, י"ד באייר, אתם הולכים לתפילת שחרית. בסוף התפילה, בדרך כלל אומרים למנצח מזמור לדוד. בפסח שני אומרים או לא אומרים? אז ככה התשובה. פסח שני, י"ד אייר, אם אתם מתפללים בבית כנסת של יוצאי ספרד, לא אומרים למנצח מזמור לדוד. ואם אתם מתפללים בבית כנסת של יוצאי אשכנז, אומרים למנצח מזמור לדוד. מה הסיבה? מה הטעם? מסביר השולחן ערוך כפשוט הדבר הבא. פסח שני, קודם כל, מה זה הדבר הזה? שהיה יצאנו ממצרים. בשנה הראשונה באו קבוצת אנשים למשה רבנו. ואמרו לו, תקשיב, אנחנו לא יכולים להקריב את קורבן הפסח, מה אנחנו עושים? הקדוש ברוך הוא שאל את הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו שיקריבו בי"ד אייר, פסח שני. אז בפסח שני לא אומרים תחנו. כי היו מקריבים בית המקדש. קורבן פסח מסביר השולחן ערוך כפשוטו. לדעת הספרדים שבאותם ימים שלא אומרים תחנון, לא אומרים למנצח מזמור דוד. מה הסיבה? כי המזמור מתחיל ככה, למנצח מזמור דוד, יענך השם ביום רעה. ויום שלא אומרים לו תחנון, ובטח לא יום רע. כך היה בכל ימי ניסן, ביוצאי ספרד לא אמרו תחנון. אם זה לא יום רע, יום שלא אומרים תחנון, למה יוצאי אשכנז כן אומרים? אז בניגוד לשולחן ערוך שקושר בין המזמור לבין תחנון, לדעת יוצאי אשכנז, לדעת הרמה, ביום שלא אומרים תחנון, זה עדיין לא אומר שלא יגידו למנצח מזמור דוד. רק ביום טוב, אז לא אומרים תחנון. אז לא אומרים למנצח מזמור דוד. אבל ביום שלא אומרים תחנון, והוא לא יום טוב, לדעת הרמה, לדעת יוצאי אשכנז, כן אומרים למנצח מזמור דוד, יענך השם ביום רע, שיהיה לכם יום טוב ונפלא. ביי ביי.